היה יהודי שנפטר לפני עשרות שנים, קראו לו רב בורח פרנקל, הוא היה גר בפלטבוש. היהודי הזה, רב בורח פרנקל, בשנת תרפ"ט הוא היה ביורופ. בתרפ"ט הוא יצא מיורופ לארצות הברית, כי היות שהיה דוח הגדול בפרנסה. הוא יצא עם שותף לעסוק שם בפרנסה בארצות הברית, שלח כל חודש הביתה למחיה, והוא שם בצד, ככה שישאר לו, הוא והשותף. עבר 3 שנים, היה להם סכום מכובד, אז הם החליטו שאפשר כבר לנסוע הביתה. ובתוך הדברים האלה כבר קבעו תאריך מתי נוסעים הביתה. אחרי שקבעו תאריך, רב בורח פרנקל נולדה לו שאבא שלו נפטר, אז הוא התיישב שיבה שמה בארצות הברית. באמצע השיבה הגיע השותף עם צרור דפים והחתים אותו. רב בורח לא בדק, הוא יודע, זה שותף שלו כבר כמה שנים, חתם. כשהוא קם מהשיבה, נודע לו שכל החתימות האלו, זה היה פשוט בעורמה, הוא יחתים אותו שהוא יכול להוציא את כל הכסף שלו מהבנק, של רב בורח, וככה הוא גנב את כל הכסף של רב בורח מהבנק, הוא יחתים אותו, הוציא את כל הכסף, והילד איננו ברח עם הכסף, השותף. רב בורח נשאר שם, מה אני עושה כאן עכשיו? נחזור הביתה אחרי 3 שנים שאתה לא נמצא בבית, תחזור הביתה בלי הכסף? בלי הכסף? וכזה עוול משווה שהוא עשה לו, גנב לו כסף של 3 שנים, עזב בית עם ילדים, 3 שנים. כזה עוול משווה, אבל אני לא יכול לחזור הביתה עכשיו ככה בלי כסף, לחזור הביתה, על מה היית 3 שנים בחוץ? אז החליט להישאר שמה, ונשאר שמה עד תרצ"ד, עוד 2 ביחד זה היה 5 שנים. אחרי 5 שנים הוא כבר קיבל אזרחות ארצות הברית, והוא חזר הביתה. חזר ליורופ, ומה שקרה אחרי כמה שנים כולם יודעים, שפרצה המלחמה וכולם רצו לברוח, לא להישרף, אבל המדינות לא קיבלו אותם. אבל הוא היחידי, היות שהיה לו אזרחות ארצות הברית, אז הוא הציל, הוא וכל הבית נכנסו לארצות הברית, וניצל להם כל החיים. בזכות מה ניצל להם כל החיים? בזכות העוול שהוא עשה לו. העוול שהוא עשה לו. הוא עשה עוול, על זה הוא יענש, זה לא קשור. אבל כשיהודי מקבל עוול לדעת, יאמר אלוהיכם שהכל זה מהקדוש ברוך הוא. ואם זה מהקדוש ברוך הוא, זה הטובה שלך, זה מציל אותך. זה לא רק בכסף, זה בכל דבר. כשקורה משהו, הוא עושה לך העוול הכי גדול, תדע שזה מהקדוש ברוך הוא. ואם זה מהקדוש ברוך הוא, זה הטובה הכי גדולה בשבילנו. For more 845-351-0151.